לכם ילדים גדולים וקטנים בכל הגילים איתכם שוב יגאל ויגאל סמאל טויז ו... איתי המלך אנחנו ממשיכים בשבוע בייבלד והיום זה יום מספר... 3 יפה איתי, היום אתה אומר את זה יותר מהר עכשיו כרגיל לא מסתכל על מה זה הולך להיות אז לכן אנחנו נפתח את הוואו שכבה גם הבא, בטוח שייך לעונת הג'יטי אל תראה לי אנחנו מתחילים לפתוח את כל הדברים שקיבלנו כאן עכשיו אני יודע שמדובר על הג'וקר 100% אוקיי? בגלל שאני רואה את המדבקות אבל כן, אבל זה יכול להיות שייך דווקא לא לג'וקר אלא לשכבה של הדגל טוב, נראה אוקיי, זה לא אומר שזה הגטינקוצ'י אני פשוט לא זוכר, זה לא יושב על הגטינקו, נכון? זה יושב על השכבת אנרגיה? אמרתי נכון, לא? מה? לא משנה, אנחנו מדברים פה על G זה גרביטי, תזכירו לי, בואו נבדוק גרביטי כן, אני צדקתי לגבי הדיסק והדרייבר, איך הם מורזים ככה את הדרייבר? תשאירו את זה בשקית פתוחה מה הטעם לעשות את זה בצורה כזאת שמישהו יסביר לי אוקיי, טוב, אנחנו מדברים פה וואי, זה מאוד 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 הגנתי אבל זה לא כדור זיהיתי אוקיי, בגלל שזה זז פה זה של ההל סלמנדר ואיך הוא נקרא חברים? הוא נקרא אופרייט אוקיי? אוקיי סבבה. טוב, אז זה בלייד שיכול לקפוץ, ואיתי תחשוף לנו בבקשה את שכבת האנרגיה, היפה. בדיוק, זה אכן ג'וקר, צדקתי, אבל זה נקרא heaven ג'וקר. למי היה heaven, אתה זוכר? heaven pegasus. נכון. אוקיי, אז איתי השאיר את זה מורכב. וואו, רגע, שנייה, אתה רוצה להגיד לי, אני לא זוכר את השכבה הזאת. וואו, מה זה? היה לנו כזה? אני לא זוכר. זה לא מוזר. כן, זה הכוונה. כי זה בלייד קופץ, אגב, זה שילוב מצוין, כי אז הוא ממש השתולל. סבבה, זה נקרא גו. אני לא זוכר את זה. גו? כן, גו. לא היה. לא היה, נכון? אני לא סתם, זה מגניב. ואני חושב שזה אחד הכי פחות מאוזנים שיש, רוב המשקל הוא בהחלט בצד הזה. יפה. זה מתאים ל... לא, זה מאוד מתאים לזה של הל סלמנדר, זה מאוד... מתאים לאופרייט אוקיי, אנחנו הולכים פשוט לקפוץ פה כמו מטורפים אני אשאיר את זה על קפיצות הבעיה שאני עולה לנגד הג'וקר והג'וקר נורא חזק עם הטריק, יפה, ג'אג'מנט ג'וקר טוב, אבל אני הולך לקפוץ 3, 2, 1 אוקיי, איפה? זה לא היה צפוי אני עפתי החוצה חברים אני חושב שזה משהו התקפתי מטורף יצאתי החוצה, חזרתי, נכנסתי בג'אג'מנט ג'וקר ופירקתי אותו קרב קצר במיוחד איתה, הייתי בכיף את דוג שלי, מסכן שלי חיים קשים, אתה יודע בכל מקרה, תראו לא יודע אם הוא יהיה ממש טוב כי צריך לעשות עליו ממש בדיקות רציניות מה שנקרא להריץ נגד הרבה בליידים אבל אני חייב לציין שהחוסר איזון הכפול שיש עליו גם ברמת המשקולת וגם ברמת הדרייבר וואו, חבר'ה, וואו. פה זה קטן מאוד, ופה זה גדול מאוד. תראה, חתיכת בלייד נפלה, מישהו פה איבד חתיכת פלסטיק קטנה, מעמקות. טוב, בכל מקרה, אני מאוד אוהב את הדבר הזה, אוקיי? ואם אנחנו נשים אותם אחד ליד השני, אני אבחר בצבע את המקורי, ואתה? את זה, יפה, אתה אהבת הזהב יותר, זה ממש מזכיר את האש כזה. ולגבי מי אני הייתי יוצא לקרב, קשה לי להחליט. אני אגיד את הזהב אם אני ארצה, זה כאילו סוג של שילוב שכדאי להחזיק אותם, אתם צריכים לעלות. תלוי, אם אתה איתו נגדו, אז כדאי אותו, אבל... זהו, כי אנחנו לא עשינו מספיק בדיקות, אבל אני יודע דבר אחד, אם אני צריך משהו התקפי בטירוף, זה הבלייד ששווה לפנות אליו. כן. אוקיי, אני לא יודע כמה הוא מבקיעת סיבולת וזה, אבל מבקיעת התקפיות. נכון. אז חברים, שימו לנו לייק אם אהבתם את הסרטון הזה, ותירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא חושבים, זה נורא נורא חשוב לנו חברים. כאן אתכם יגאל מיגאל סמאצ'וייז. תודה שהייתם איתנו, וניפגש בסיקור הבא, מחר בעצם יש סרטון בלייד נוסף. ביי יוש.